este barbazi ia zu la cap și urmole de tu mă veșet cap arba balu eta kohav nolad ke pinayo שישי נהג, שביעית אותך שמיני, שין גימל דג, שמיני בתעס והעשירי, דרש לראות כפן. תשע ברווזים יצאו לקרב, ברווז מהם עדיין לא נרחב, רק אחד מהם בסוף נשאב. תעשו את החשבון. שמונה ברווזות עכשיו פחות כאילו הן ודאי מה יאמר השר שוב סיסמאות חוברת זיכרון תשע מורלים יצאו לקרב את שם הצל נשאו הם שם לשווא 200 ברווזות מגעגעות ובתיאבון נגן גרמושקה יסר ברווזים זכו בפתור איפה לשרת יכלו לבחור אם מוסר ושיר יצאו לך להגן על האומות רביעי בשלב וגם יותר לתחקר בבית אבות שישית קלרינטיסטית בנתיבות אני רוקד וגם בונה בובות שמינית מורה חשבון טבע ביולוגיה שישיננית גאה והסירית דינה רופא כל אחת מאח יותר מסר מקום באמת לתרום זה סיפור עשרים הבר בזו שחלקם היו גם לאיזה יש מוסר נסתר לילדים לאיזה קו תלך ואיך חייך עכשיו